רציתי לשמוע מהצד השופטים. מהצד השופטים, סייד קרייסס. סייד קרייסס, יד אחרונית, יד אחרונית. הלאה בוברמן, תהיה. חבריים אחרים לשופטים, רציתי לשמאלה, לאצפרס, משולש של נבחרים. איזה גוף לשלוש! חבריים, נכון? הוא אוויר. רגל בטל. יאללה, שלב, תן. רגליים. אין שלב, תן זמן. רגליים. יאללה, בוברמן, תראו לך את זה רוחה. בואו, שלך, בואו, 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 אוקיי, יש לנו דקה כמו אוויר, נחכה להחלטת שופטים. ומספר 3, קדימה. 16 ו-3 זה כמעט הרמה. 4 פוזות חובה בסיסיות, דאבל בייספס נזמנים. דאבל בייספס נזמנים. נתי, פרוזינג, נתי פרוזינג. חצי סיבוב שמאל הסייצ'לס, חזה מהצד. חזה מהצד, סייצ'לס. ובכולם חיות כפיים. שלוש! חצי סיבוב שמאל המבט לשופטים, גב, לשופטים. דאבל בייספס מהגול. שלוש! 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 וואי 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 וואי! ולשחרר, לאצפרס משולש מהגול. אם אתם
משחרר חזרה עם הפנים לשופטים. חזרה עם הפנים לשופטים, קחו אוויר. לצפריט, משולש מלפנים. משולש מלפנים, חבר, קחו חזרה. מספר 3, אין פה לך תחרות. אוקיי, יכולים לקחת צוער אחורה. יש לנו את השופטים. חברים, קיבלתי את המפתחות של קרא, מי שאיבד עם צ'יפ של רשת ספייס, או שאני אקח את האוטו שיבואו לקחת את המפתח. יש פה מפתח של רכב קרא עם צ'יפ של מועדון הכושר ספייס.